והנה בנימין עוקף נכון, מאוד נכון, בקנטר, מגיע לו כפיים. בנימין רוכב נהדר, והנה נבו נכנס לקנטר, איזה יופי, כפיים לנבו. כל הכבוד דינה! השחלת לו! שימו לב לבנימין, הוא נמצא בקנטר לואו, פיטי, מרחף, נינוח. נראה נהדר, הוא עושה את ירד ממנו, שימו לב. אחיה בקנטר, מחיית כפיים לאחיה, איזה יופי! כל הכבוד דינה! יאיי! נבו בקנטר, אחיה ונבו, מחיית כפיים! כל הכבוד דינה!